שכבה שישית השפעה, מרימות פה הצגה, אף אחת לא הבינה מה זה בהתחלה. זיווה היססה, בסוף השתכנעה, מופע שישית מתחיל לפעול, איזה אווירה. כל השכבה פועלת ועושה, אין לנו זמן, הכל פה בלגן, מי שלא תגיע אביה יתפוס אותה. מסורת חדשה, כמה לתחייה, חמישית תיזהרו, הולך להיות רמה. הזמן מוקצב מאוד, לא מצליחות לשרוד, 48 שעות, אין זמן למנוחות. כל השכבה פועלת ועושה, אין לנו זמן, הכל פה בלגן, מי שלא תגיע אביה יתפוס אותה. שישית. רביעי בערב, 8:30 באודיטוריום. תזכרו, מי שלא תגיע, אביה יתפוס אותה.